בתור יושב ראש כפר גלים שש שנים, קרמל הוביל את כל המהלך, זיכרונו לברכה, אהובנו, ואסיף נכנס לתפקיד. ושני דברים הרשימו אותי וכל כך חסרים לנו במנהיגות הציבורית. דבר ראשון, הוא קבע פגישות קבועות עם קרמל, זיכרונו לברכה, להתייעץ, מין כזה מנטור על. דבר שני, הוא אמר לי, רם, בוא נמנה אותו, את קרמל, יש לנו יושב ראש, אני יושב ראש, בוא נמנה אותו נשיא, נשיא כפר גלים, כל כך אהב קרמל את כפר גלים. ודבר שלישי, אנשים, קודם כל, מה עושים היום שמגיע מישהו חדש? מעיפים את המנכ״ל, מעיפים את הזה. אסיף קודם כל שאל מי המנכ״ל הכי טוב, ירון, הוא נשאר. זה מנהיגות שחסרה לנו. דבר השני זה חינוך, אני עוסק בחינוך, היום אני מנהל בית ספר. אני מבין מה המשמעות של שני דברים, של ראש רשות מול מנהל בית ספר, מנהל כפר, דני גילדין, שעבדתי איתו הרבה. אחד, זה לתת עצמאות, ושתיים, לתת גב ברגעי משבר. וזה אסיף. היום אני מנהל את בית ספר אליאנס חיפה, וגר בקרם הערד. דבר שני, אסיף הוא לוחם, ולא צריך להסביר לו על אומץ בשדה הקרב. אני חושב שהוא יסכים איתי שאומץ בשדה החברתי, ציבורי, הוא אומץ מורכב יותר. ויש לך את זה בענק. עמי היטיב לתאר את זה, בענק. בתוך החוסר יציבות הגדולה הזאת שיש במדינה, שמתחלף ממשלה כל שנה, אתה האיש היציב שלנו. אתה יודע לעבור מממשלה לממשלה, אני רואה אותך, אני אפילו יצא לי קצת לרוץ בבחירות איזה כמה חודשים. אני רואה אותך עובר מממשלה לממשלה, וברגע שמסוכן ויש קרע בעם, אסיף אוסף יחד עם עוד 100 ראשי רשויות והולכים לנשיא המדינה, בואו ניזהר שזה לא יקרה יותר מדי. זה מנהיגות ציבורית, זה אסיף, ואני פשוט מצדיע אותך על זה. אז ברור, כמו שעמי אמר וכמו שמישהו פה אמר, ראש ממשלה, אנחנו פשוט רוצים אותך בשבילנו עוד 5 שנים, ואחר כך נשלח אותך למעלה למקומות הגבוהים. ובסוף להתחבר, כי אני מוקף פה אנשי חיל הים, אני לא יכול לגמור באיזה משפט של חיל האוויר. אז אני אומר לך, אסיף, מה שמאפיין אותך, שהגלים גבוהים, החזקים מתגלים. ואתה חזק, אמיץ, ענב, ואתה ראוי, ואנחנו רוצים אותך שתמשיך להוביל אותנו. תודה רבה.